טוב, אז מה קורה חברים? והיום אנחנו בעוד סרטון, אבל הפעם זה על העונה החדשה. באוג'י. כן, לא עונה חדשה, עדכון חדש, סליחה. באוג'י. כן, באוג'י. אני מניח שכולכם שמעתם על זה. ותגיבו לי אם אתם רוצים שנעשה סרטון גם על האקזוטיקים. וגם הריפט, יש טריפלנצ'ר שזה כזה סטיקי בום, רק שהוא עושה ריפטים שהוא מטורף. כן. ניצחתי אותו. יש גם צ'אג צ'אג אקזוטיק. כן. אם פעם שמעתם על זה. לא ראיתי מה זה עושה, אבל אני יודע גם שיש משהו, שכח? בורח לי מהראש. AR אקזוטיק. וגם, ממות. כן. וגם דרמגן ובניקניצ'י. כן. אוקיי. איפה לא נמות? בחווה, בוא לחווה. השתגעתי, מה עשיתי עם המסך הרגע? אתה תראה בסרטון מה עשיתי עם המסך. פשוט על תחילת האוטו, סליחה צופים, אבל לא יודע מה עבר עליי. אבל פשוט לא יודע מה עשיתי, פשוט השתגעתי עם המסך. יאללה אחי. רק עכשיו שמתי לב שיש לי צליחה הזויה. מידוס על חד קרן. מידוס על חד קרן. אנא, אלה וואדה ווקטייט וואג'ה וואדה אלה וואטן. סליחה אם יערכו אותי עכשיו, אני פשוט נגח בטירוף ואין לי איים. אבל עדיין אל תרידו עוקב. רגע, זה לא משופר. וגם אוג'י זה קשה. אוג'י זה לא כל כך קל. מת. דווקא עכשיו היה לי איים טוב. אוי, רציתי להחליף לפיק. צ'אג צ'אג. צ'אג צ'אג. תשמע, מה תעשה עם צ'אג צ'אג? אתה אומר אני אשתה אותו? אני פול HP. לא, לא, ממש לא. רק אם תהיה וואן. רק כי אני חבר טוב. בוא קח. בוא קח. אחי, לא, ככה אתה, אני לא רוצה עכשיו. בסרטון. אתה לא רוצה צ'אג צ'אג? לא, אחי, אני גם לא רוצה. מה יש לי? זרקתי בטעות. תגיד, מה זרקת רגע? פצצה בטעות. ויש לך בוש. מה אני רואה? אני יכול לטביג? יש לי בוש. כן, קח. אל תשאלו אותי למה אני לא מחכה. מה זה? תראו, מה זה? מה מצאתי ואני רואה במראה עיניי? מה עיניי חובות? רגע, זוז, הבוש מזכיר הכל, זוז. יש וולט לג'נדרי. אני לוקח סקארל. איפה כל האבנים? אני לוקח בולט. עצים, אני צריך עצים. אני לוקח בולט, לא אכפת לי מה, לא אכפת לי מסקר. אכפת לי רק מבולט. רגע, שנייה תגן עליי, אבל אל תשאלו אותי למה אני תמיד עושה ככה כשאני יוצר את הסרטון, כי רק אז זה מראה לי את האחבר. תעצור את הסרטון. רגע, שנייה. בולט. אוקיי, אז חזרתי. אל תשאלו אותי למה אמרתי לשנייה FK. חזר. שנייה אחת. אני גם עובד FK, תגן עליי שנייה.
חזרתי. למה אני סתם עושה שטויות? אני סתם עושה אדיטים. תקשיבו, בולט לג'נדרי. אם יש משהו שאתם צריכים במשחק הזה, זה בולט. גם סקאר. סקאר ובולט זה השלו. זה אחוזים מתכוונים. שמע, דיגל זה טוב. דיגל וסנייפר זה טוב. דיגל זה גרוע, אי אפשר לפגוע עם זה, וגם אם פוגעים זה לא יגיד כלום. דיגל זה הכי הרבה אפשר לפגוע. שמע, זה דיגל. דיגל קליל לפגוע. אבל זה לא נוריד כלום. שמע, זה מוריד 70. מודה שפעם זה היה מוריד יותר מוריד. טוב, אם כבר. תנקו. אוי. ככה מסודר לעלות. עוד דיגל, די, כמה דיגלים אני מוצא. אתה יודע, אתמול עשיתי משחק ודיגלים רדפו אותי. יצא לי דיגל לג'נדרי, דיגל כחול, דיגל... דיגל כחול, יש דיגל כחול. כן, יצא לי דיגל פיק. יצא לי הכל. וגם יצא לי לוט מטורף אז באותו משחק. כל הזמן יצא לי לוט מטורף באותו משחק. רק דיברתי עם חבר שלי על לוט מטורף. אתם מכירים אותו? אז אני יכול להגיד את השם, קוראים לו לוי. אתם מכירים אותו? שיחקתי איתו בלי שצילמתי. פתאום יוצא לי מכל תיבה לוט מטורף. על התיבה הראשונה יצא לי מיניגן, וגם יצא לי סקארל נראה לי, אם אני לא טועה. לי יצא גם בשם תואר. דבר ראשון בולט כחול. דבר ראשון בולט כחול. דבר שני מיניגן סגול. דבר שלישי סקאר לג'נדרי. כן, זה בלי כלום. וגם השגתי כבר את ה-RPG המתכוונן. שהוא RPG מתכוונן זה שבוע. אותי לא הרגו, אני עשיתי טופ 2, לא רגע, לא. טופ 8, כן. טופ 8 בגלדן בישראל. שוב, זה מצורף. אל תשאלו... סליחה, לא משנה. סליחה שאני חופר על זה, אבל שימו בינתיים, זה כולה שנייה, שימו לייק, סאב ופעמון. זה כולה שנייה שלכם. CYC עד שיהיה לי קודם. אם סרבי רואה את זה, או שמישהו שתומך שאוהב את סרבי רואה את זה, סליחה, אבל אני מעדיף אישית. סליחה שאני קונה לך את הפעילות. רגע, אמרתי סייקלינג? לא, אמרת סרבי. רגע, עדיף בולט מהסוף. הסנייפר הזה. רק שתדעו, הסנייפר הזה הוא גרוע. איזה בולט? אל תשאלו למה, אני סתם עושה אדיטים לפעמים. אני לא יודע למה, אני סתם עושה אדיטים. יש לך כנראה מחלת אדיטים. זה מחלה חמורה מאוד. אני אוהב לעשות אדיטים. גם בסרטן אתה תראה, אתה אומר כל הזמן שאני סימפל אדיט. אתה תראה שאני עוד פעם בלי סימפל אדיט. לקחת ביגל. אמרתי, בסוף הודיתי שאתה בלי סימפל אדיט. הנה, עוד פעם אני סתם עושה אדיטים. מה עובר עליי? רגע, כדאי לי לקחת דאבל פאמפ או... יודע מה, אני אקח במקום הסטיקי בום. לא סטיקי בום, מה יש לי? וצ'פטר אחד על סטיקי בום. אל תשאלו אותי לה. חפרתי לכם מספיק על זה שאני סתם עושה אדיטים. שמע, אתה עם החפרנות שלך.
יום אחד תפסיק. אולי. אתה יודע, יוטיוברים תשמע, ספרות. לפעמים הם חופרים. לא, אבל תשמע, סייקניק הוא חופר ברמה רצינית. הוא לא על חופר. סיווייסיס. שמע, הוא מתגאה בעצמו שהוא... היה לו 50,000 תומכים. או שזה לא סייקניק, רגע, זה לא סייקניק. וגם זה, נו. הוא היה עם הכי הרבה תומכים בישראל, נראה לי. לא, זה הגיע יותר. הוא אמר אפילו שזה הגיע יותר. הוא היה עם 120,000 תומכים, זיגי. סייקניק, כן. או 130,000. אני חושב, אני לא יודע כמה תומכים, אבל זה הגיע. סייקניק התוודע שהוא מקום שני בסטאבל. שזה הגיע כיף. גם היה לו 50... הצילו! שוב, לאדם הזה פשוט הביא לי את החיים. תזהר אליי. תתין הכל. אמרת? מחבלים. תן. בום. לא. אתם יודעים? אם יש לכם מעין טוב, ואתם עם פאמפ אפילו אפור או ירוק, אתם יכולים לנצח את המשחק. אתם יכולים להוריד בהדשוט... אתם יכולים להוריד בהדשוט... תבלט לנוק יפה. בהדשוט 207 או 210. זה היה נוק אחד היפים. תשמע, מן הסתם. תהרוג אותו. סליחה שאין לי המשחק המנגן. לא, אני סתובב את זה כמה. אני אוהב. כאילו לא שאני מזרה, אני טיפונת אוהב. נו באמת, RPG רגיל לג'נדרי. לא נורא. זה גם מטורף פשוט. שמע, מתי אנחנו לעזאזל נמצא? זה RPG מתכוון. לא נמצא. אני חושב שהוא יותר מדי נדיר. בהתחלה חשבתי, הוא בטח פשוט נדיר, אבל לא. זה לא נדיר. 84 HP ו-26 שילד, לשים שם. לא, ממש לא. רגע, יש לך סקארל? אל תשאלו אותי למה אני אוהב לעשות אדיטים. כבר חפרתי לכם על זה מספיק. די, תפסיק. אל תורידו אותי בזה. גם בלי לראות איזה אדיטים אני עושה, אני מצליח לעשות. הנה, תסתכלו, אדיט בתוך האדמה. סרטון הבא, זכרו. סרטון הבא אקזוטיקים. תבואו בתגובות. אני משתדל להיות לא נגר ולא להרוס את המשחק אם אני אהיה עם אקזוטיקים, ופשוט אעשה את הפשלה של החיים. אם אתם רוצים סרטון על האקזוטיקים, הנה די. אם אתם רוצים סרטון על האקזוטיקים, תכתבו השטג אקזוטיק. ואולי יצא לכם סרטון. אם אנחנו מביאים פה ווין, יש לי עסקה. כל מי שצופה עכשיו נותן לייק ונרשם לערוץ. כולם. רק נרשם לערוץ מצידי. אם אתם רוצים עוד סרטונים, תתמכו בסאב. זה יקדם לנו את הערוץ, וככה יהיה לכם עוד סרטונים. כן. ילד גאון. בסדר, אחי. קח את הכתר מהר, כי תמיד כשיש כתרים על הרצפה נו. זה הורג אותו. הנה אנשים. שים את הצ'אק. אומי. איך אתה הגעת לשם? בגלל האליט הזה אנחנו מתים עכשיו. להרים אותך? לא. להרים אותך? זה תבדל. רק בגלל האליט אנחנו מתים. חברים, ג'י ג'י.
בגלל האדיט. בגלל האדיט. רציתי לשגר את ה-RPG ועושה על האדיט. סליחה. טוב. אז תבואו לפרגן בסאב ובלייק ומאוד יעזור לקדם את הערוץ ככה אני אעשה לכם יותר סרטונים רוצים... אילי, בואו נעשה לעבוד משחק. עוד משחק? לא. תמשיך. ויאללה לא. ואני, שתדעו, אני מכין עכשיו סרטון, אנחנו מחפשים את RPG המתכוונן, אז יאללה ביי, שימו סאב ולייק וגם פעם. ו-CYC, הכי חשוב. עד שיהיה לי קוד. טוב, אז יאללה ביי.